דוקטור זיגמונד פרויד המפורסם, שהיום לומדים באוניברסיטאות את כל שיטת תורת הנפש שלו, חילק את האדם לשלוש רשויות. הוא אומר שהאדם מורכב משלושה רבדים, האיד, האגו והסופר אגו. כלומר, בכל אדם יש יצר חייתי, יש את הסופר אגו, זה האני העליון, זה השכל הנקי שדורש מהאדם דרישות של הנהגה, של דרך ארץ, של תרבות, ויש באמצע את האגו, שזה האני, שהוא בעצם מתווך בין אלה לבין אלה. על דרך המשל, כשמנסים להסביר את הקו של פרויד מבחינת נפש האדם, נותנים דוגמאות של סבא, הורים ונכד. הסבא והסבתא בדרך כלל הם רוצים שלמות, אז הם דורשים שהילד יהיה ממש מתנהג על פי הספר. הילד עצמו קיצוני לצד השני, הוא לא רוצה גבולות, רוצה לעשות מה שבא לו. ההורים מתווכים בין הדרישות של הסבא והסבתא שרוצים שלמות, לבין הילד שיש לו גם את הבלבולים שלו, את היצרים שלו. למעשה, ביהדות אצלנו הדברים כתובים הרבה לפני ועם הרבה יותר עומק. אומר הזוהר כך, נשמת האדם היא כלולה משלוש דרגות, כלומר יש בה שלושה רבדים, ולכן שלוש שמות יש לנשמה כפי הסוד העליון. נפש, רוח, נשמה. אומר הזוהר הקדוש, תדע שנשמת האדם יש בה את שלושת הגלדים האלה, כמו גלדים של בצל, נפש, רוח, נשמה. הנפש היא הנחותה מכולם. המקובלים קוראים לה הנפש הבהמית. כל היצרים החייתיים שיש באדם, תאוות של אכילה, תאוות אחרות, כל זה הנפש. הרוח היא הקיום, כלומר המציאות, ששולטת על הנפש. והיא הוא דרגה עילאה על עזה, דירוג הגבוה יותר, היא זו שמפקחת על הנפש, לשים לה גבולות ולכוון את האדם כראוי. נשמה, זו המציאות היותר עליונה על קולה, ושלטה על קולה, היא שולטת על הכל, דרגה קדישה עילאה על כולו. איפה נמצאים הנפש, רוח, נשמה בגוף האדם? אמנם הם ממלאים את הגוף, אבל הנפש, הריכוז שלה הוא בכבד. הרוח בלב והנשמה במוח. כך על פי תורת הסוד. כתוב בתורה כי הדם הוא הנפש, תחנה המרכזית של הדם, איפה הוא נמצא? בכבד. כבד כולו דם. הרוח גבוהה יותר היא שוכנת בלב. על מה היא אחראית בתורת הסוד? על הרגשות של האדם. כל אדם יכול לחוש בעצמו, כשהוא כועס הוא מרגיש את הלב רותח. עצוב, הלב מתכווץ. שמח, הלב מתרחב. הלב הוא מקום הרגשות. הלב עצמו הוא שריר בשרני, אבל החלק הרוחני שבתוכו זוהי הרוח. והנשמה שוכנת במוח. המוח זה אוסף של חלבונים, אבל יש את החלק הרוחני שנמצא במוח, שזוהי הנשמה. והיא אחראית על החשיבה, על הרציונל, על השכל. זו הנשמה. אז הדירוג מוח לב כבד, שזה בעצם נשמה, רוח ונפש, מי ששם לב בהקבלה לדברים של פרויד, רואים ממש את היסוד הזה. ויש חוקרים שטוענים, מצאו בספרייה של פרויד ספרי קבלה מתורגמים לצרפתית, שבעצם הוא לקח את היסודות האלה, רק החליף את השמות, וזכה לתהילת עולם בזכות היסודות האלה שבתורת הקבלה. אדם שמבין את החלוקה הפנימית שלו, יכול לנתב את עצמו בחיים לחיים הכי נכונים והכי מאושרים. כל אדם, כשהוא מזהה בעצמו יצר חייתי, הוא יכול מאוד לכעוס על עצמו. מה, אני כזה אפס, כזה ירוד? איך בכלל אני חושב על כיוונים כאלה? איך בכלל יש לי נטייה כזו? אבל ברגע שהוא יודע שזה בסדר גמור, קדוש ברוך הוא ברא לך נפש, אבל יש לך גם רוח, יש לך נשמה. הנשמה שנמצאת בשכל, היא עצמה גם יכולה לטעות. איך היא יכולה לדעת מה נכון ומה לא נכון? על ידי שהוא לומד מה שהקדוש ברוך הוא אומר בתורה. כשהשכל מיושר על פי התורה, הרגש והתאווה, שניהם יכולים להיכנס מתחת המטריה הזו. וזה חידוש שכותב לנו הזוהר, שהנשמה זה הקיום, המציאות העליונה, על קולה, ושלטה על קולה. השכל יכול לשלוט בכל. האדם יכול, עם ההיגיון שלו, על פי התורה, לשלוט ביצרים החייתיים שיש לו, אפילו ברגשות שלו. חז"ל לימדו אותנו שכל אדם יכול להיות מלך אמיתי אם הוא ייקח את הכלל שבפרקי אבות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. אדם שמשליט את המוח, שזו הנשמה, על הלב, שזה הרגש, שזה הרוח, ואת שניהם יחד על הכבד, שזו התאווה, שזה הנפש הבהמית, זה מלך אמיתי. כי הוא יודע לשלוט בעצמו, הוא יודע לכוון את עצמו נכון. חכמי הסוד אומרים שזו הסיבה שהאדם הולך זקוף. רוב בעלי החיים הולכים כפופים. המוח, הלב, הכבד, פחות או יותר באותה שורה. אבל אצל האדם הוא זקוף כדי שיזכור תמיד המוח למעלה, הלב פחות והכבד הכי למטה.
זו תזכורת תמידית לאדם שידע איך צריך להנהיג את עצמו.